הצהרות חיוביות מספר 2 תאריך 11/11/2025 אני אדם טוב. אני אדם שפועל מתוך נחישות. אני פועל ועושה מתוך ודאות. אני עושה את מה שאני עושה מתוך מצוינות. אני חי עם תשוקה. אני עובד מכל הלב. אני יודע להיות גמיש מתי שצריך. אני מוכן ומוותר על כסף כשיש ספק. אני מעריך את עצמי. אני אוהב את עצמי. אני לומד ועובד תוך כדי התקדמות למקצוענות ולמצוינות. אני מאמין שאני יכול להצליח. אני מתעסק רק במה שעובד לי. אני מתעסק רק במה שמקדם אותי. אני יודע לקחת אחריות. אני עומד מאחורי המילה שלי. אני מנהיג ועושה את הדברים בעצמי. אני מנהיג טוב ומראה בפועל איך להתנהג. אני מודל טוב לחיקוי. אני יודע לתקשר טוב עם חברים. אני יודע לתקשר טוב עם אנשים. אני יודע לתקשר טוב עם בת זוגתי. אני יודע לתקשר טוב עם ההורים שלי. אני יודע לתקשר טוב ונכון עם הילדים שלי. אני חי על פי ערכים טובים. אני חי בהרגשה של שפע לי ולעולם. אני חי בעולם של שפע. אני חי בהרגשה שיש מספיק לכולם. אני חי בהרגשה שלכולם מגיע חיים שמחים. אני חי באמונה שיש לי תכלית וייעוד בחיים. אני חי בהרגשה שכל יום אני מתקדם ועושה את הייעוד שלי בחיים. אני חי באמונה שהכל מלמעלה ורק לטובה. אני איש עסקים מצליח. אני עומד בזמנים. אני יודע לבנות לעצמי לוז ולעמוד בו. אני איש טוב, שמח ומשמח את ילדיי, חבריי והוריי ובת זוגתי. אני יודע לבנות צוות גדול וחזק ולהוביל אותם אחריי להצלחה. אני אור ומאיר לאחרים את הדרך. אני אדם יציב ואיכותי ועוצמתי, ורואה את הטוב שבי ושבאחרים, ויודע להעריך את הטוב שבכולם. תודה, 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 תודה. אני אדם טוב. אני אדם שפועל מתוך נחישות. אני פועל ועושה מתוך ודאות. אני עושה את מה שאני עושה מתוך מצוינות. אני חי עם תשוקה. אני עובד מכל הלב. אני יודע להיות גמיש מתי שצריך. אני מוכן ומוותר על כסף כשיש ספק. אני מעריך את עצמי. אני אוהב את עצמי. אני לומד ועובד תוך כדי התקדמות למקצוענות ולמצוינות. אני מאמין שאני יכול להצליח. אני מתעסק רק במה שעובד לי. אני מתעסק רק במה שמקדם אותי. אני יודע לקחת אחריות. אני עומד מאחורי המילה שלי. אני מנהיג ועושה את הדברים בעצמי. אני מנהיג טוב ומראה בפועל איך להתנהג. אני מודל טוב לחיקוי. אני יודע לתקשר טוב עם חברים. אני יודע לתקשר טוב עם אנשים. אני יודע לתקשר טוב עם בת זוגתי. אני יודע לתקשר טוב עם ההורים שלי.
אני יודע לתקשר טוב ונכון עם הילדים שלי. אני חי על פי ערכים טובים. אני חי בהרגשה של שפע לי ולעולם. אני חי בעולם של שפע. אני חי בהרגשה שיש מספיק לכולם. אני חי בהרגשה שלכולם מגיע חיים שמחים. אני חי באמונה שיש לי תכלית וייעוד בחיים. אני חי בהרגשה שכל יום אני מתקדם ועושה את הייעוד שלי בחיים. אני חי באמונה שהכל מלמעלה ורק לטובה. אני איש עסקים מצליח. אני עומד בזמנים. אני יודע לבנות לעצמי לוז ולעמוד בו. אני איש טוב, שמח ומשמח את ילדיי, חבריי והוריי ובת זוגתי. אני יודע לבנות צוות גדול וחזק, להוביל אותם אחריי להצלחה. אני אור ומאיר לאחרים את הדרך. אני אדם יציב ואיכותי ועוצמתי, ורואה את הטוב שבי ושבאחרים, ויודע להעריך את הטוב שבכולם. תודה, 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 תודה. אני אדם טוב. אני אדם שפועל מתוך נחישות. אני פועל ועושה מתוך ודאות. אני עושה את מה שאני עושה מתוך מצוינות. אני חי עם תשוקה. אני עובד מכל הלב. אני יודע להיות גמיש מתי שצריך. אני מוכן ומוותר על כסף כשיש ספק. אני מעריך את עצמי. אני אוהב את עצמי. אני לומד ועובד תוך כדי התקדמות למקצוענות ולמצוינות. אני מאמין שאני יכול להצליח. אני מתעסק רק במה שעובד לי. אני מתעסק רק במה שמקדם אותי. אני יודע לקחת אחריות. אני עומד מאחורי המילה שלי. אני מנהיג ועושה את הדברים בעצמי. אני מנהיג טוב ומראה בפועל איך להתנהג. אני מודל טוב לחיקוי. אני יודע לתקשר טוב עם חברים. אני יודע לתקשר טוב עם אנשים. אני יודע לתקשר טוב עם בת זוגתי. אני יודע לתקשר טוב עם ההורים שלי. אני יודע לתקשר טוב ונכון עם הילדים שלי. אני חי על פי ערכים טובים. אני חי בהרגשה של שפע לי ולעולם. אני חי בעולם של שפע. אני חי בהרגשה שיש מספיק לכולם. אני חי בהרגשה שלכולם מגיע חיים שמחים. אני חי באמונה שיש לי תכלית וייעוד בחיים. אני חי בהרגשה שכל יום אני מתקדם ועושה את הייעוד שלי בחיים. אני חי באמונה שהכל מלמעלה ורק לטובה. אני איש עסקים מצליח. אני עומד בזמנים. אני יודע לבנות לעצמי לוז ולעמוד בו. אני איש טוב, שמח ומשמח את ילדיי, חבריי והוריי ובת זוגתי. אני יודע לבנות צוות גדול וחזק ולהוביל אותם אחריי להצלחה. אני אור ומאיר לאחרים את הדרך בחיים. אני אדם ידידותי ואיכותי ועוצמתי, ורואה את הטוב שבי ושבאחרים, ויודע להעריך את הטוב שבכולם. תודה, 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 תודה.